אחד מהתלמידים בישיבה, בעל תשובה, צדיק, יום אחד אומר לי, הרב, אתה חייב להסביר לי משהו. אמרתי לו, מה? למה כשאני רואה חרדי, שבבני, כשמתחיל להיות חילוני, בא לי לשבור לו את העצמות. לא יכול לראות אותה. כשאני רואה חילוני, אין לי בעיה, אני רואה אותה. הוא אומר לי, ממש חילוני, אני רואה שבבניק, אבל אני רואה שהוא יעני חרדי מבית. ואמרתי לו, אני אגיד לך למה. כי אתה רואה אחד שמנסה בכל הכוח להיות דומה למי שהוא לא. אתם יודעים כמה זה אמיתי? אתה יודע, בוא נראה, אתה לא כזה, מה אתה משחק אותה? אז תראה, תמיד מי שחרדי מנסה להראות עצמו יותר חילוני מחילוני. לא, אני אוכל בכיפור. חילוני לא יגיד את זה. לא, אני חופשי, אומר לך, אני מחנגר, אני... אתה שומע אותם, אתה קולט את ההתלהמות שלהם ואת זה, אתה רואה שהוא בכל הכוח מנסה לקנות מניות בחברה כדי להראות, בואי, אל תראו ככה חרדי, וואלה, אני יותר חילוני ממך. שוטרת, יותר מפחידה משוטר. אתם יודעים למה? אי אפשר לדבר איתה? מה, אתה חושב שאני אישה? אלא אני אקרא אותך, שוטר הכי גדול בעולם, אז לך מה שאני אעשה לך. היא משקרת עצמה, זה לא האופי שלה, היא אישה. אישה זה עדינות, אישה זה רוח. רישיונות בבקשה. תן לי את הרישיונות, תן לי. את תסתכל עליי, תן לי את הרישיונות. אתה אומר לעצמך, איי, איזה מזל שיש לך מדהים. וואו, איזה מזל שיש לך מדהים. אמא שלך לא יותר מוצאת אותך בחיים. זה לא יאומן כי סופר, רבותיי, תסתכלו תמיד. מי שמנסה לשחק את משהו לא, הוא מנסה לעשות את זה הרבה יותר קיצוני. זה מטורף. תעקבו אחרי זה. רבותיי, אני יכול לתת לכם פה דוגמאות. מעכשיו, עד הבוקר, על שקרים שאנשים משקרים את עצמם רגע, שעה. אישה ובעל. מה אנשים היום חושבות? מה הוא חושב שאני אישה? לא, אני אראה לו מי אני. אישה לא מבינה, רבותיי, תראו מה זה, זה פלא פלאות. הגמרא אומרת, האישה, הכלי נשק הכי גדול שלה זה העדינות שלה. שמעו את המילים של הגמרא, אישה, כלי זינה עליה. מה זה? היופי של האישה והרוח שלה, אומרת הגמרא, מכניעה כל בן אדם. איך אישה יכולה להכניע את הבעל שלה בעצבים? כפרה עליך, איך אני אוהבת אותך. תהיה הכי אבדול ג'בר בעולם. אתה לא יכול לתעצבן גם אם אתה רוצה. אתה נופל. כפרה עליך, בוא תאכל לשם, תירגע, הכל בסדר. אישה, סתום את הפה שלך! אמא שלך! אבא שלך! תהיה גבר, תרים על היד, נו, תן לי אחד, תגבר, תן לי אחד, זה אישה? זה מפלצת. זה לא אישה. מה קרה פה? שמתם לב? משקרת, היא מנסה להיות גבר. אל תנסי להיות גבר. ויש גברים, הוא מנסה להיות אישה. היי. תגיד לי, מה אתה, קוקוריקו? מה זה היה היציאה הזאת עכשיו? חבר'ה, מישהו פה אוהב את החבר'ה מהמצעדי הגאווה, אלה שיצאו מהארון, אוהבים אותם. למה כולם שונאים אותם? כולם שם כמו מצבים. מה אתה... לא. עזוב, לך, כפי שאני נגח בך, לך. לך, כאילו לא ראיתי אותך, לך. שאלתי, למה אנשים שונאים את זה? מה קרה? אז הוא כזה, מה יש לך? בוא נאמר, אתה גנוב, תגיד לי, מה, הוא בחורה? מה זה השטויות האלה? מה קרה? אנחנו שונאים שקר. תקשיבו, רבותיי, תעקבו אחרי, תראו כמה אני אמיתי. תראו כמה זה נכון. גבר שהלך, הפך את עצמו לאישה, עשה ניתוח, שינוי מין. אתה רואה אחד כזה, אתה נהיה חבר שלו? פו, עליך, אבו, איכסה. אתה לא יכול לראות אותו, בא לך לקי. בין נשים הוא לא מתקבל, בין גברים הוא לא מתקבל. הוא חייב איזו חברה מסוימת של חולה רוח כמוהו, שהוא יוכל להתעסק איתם, להיות איתם ביחד. בן אדם נורמלי לא יכול לחיות מדבר כזה. רבותיי, תבינו, עיוות. בן אדם מסוגל כלבי, עיוות. אנחנו אנשים נהיים מעוותים. תפסיק להיות מעוות. חברים, בואו ננסה לגלות את מי שאנחנו. בואו תנסה להיות מי שאתה. למה אתה מנסה להיות כמו הגוי? אני אהיה הזמר ההוא, אני אהיה שחקן הכדורגל ההוא, אני אהיה אחמר ההוא. הלו, אולי תהיה אתה. אתם יודעים מה אמר פעם רבי זושה? כשאני אגיע לשמיים, לא ישאלו אותי, זושה! ווזמחת זושה! זושה ווזמחת! מה הולך איתך? למה לא היית רבי למלך? למה לא היית בעל שם טוב? לא. למה לא היית יעקב אבינו? לא. אתם יודעים מה ישאלו אותי? זושה, למה לא היית זושה?
אתה יודע לאן זושה יכל להגיע, ואתה ניסית לחכות אנשים אחרים, ולא הגעת לייעוד שלך, מי אתה? אנשים שקרים את עצמם, תפסיק לנסות להיות שחקן נאוב, תנסה להיות אתה, כי תדע לך, אתה יש רק אחד בעולם. אין עוד אחד דומה לך בכל הגלובוס הזה. אחד. אבל אתה אין נשמה אחת דומה לחברתה בעולם, אין דבר כזה. אולי תנסה להיות מי שאתה. וואלה, את האמת, היא לא מבסוט בעצמי, כבוד הרב. אגיד לך את האמת, אני לא יודע, אני מחפש את הזהות שלי. תוציא את תעודת זהות, יא אבל. מחפש את הזהות, חמר. הרב, אני מחפש את עצמי. לך מול המראה, תמצא את עצמך, תעשה בה. איפה אתה נשמה? חיפשתי אותך כל החיים, איפה היית נעל אבא שלך? איפה אתה? מה, אתה פה? כבר עליך, אני אבוא ומתווכח אותך עוד פעם. חולה נפש, חפש את עצמי. חפש את האמת שלך, אח שלי, תלך עם עצמך, באמת, תפסיק שקר. תפסיק להיות חקיין זול של השחקן ההוא, של השחקנית ההיא, של הזה, תמונות בבית. בוא נע, תגיד לי, אתה מפגר? זה האלילים שלך? אנשים שמים תמונות של זמרים, זמרות, חולים וחולות, מדרובים ומדרובות, מבולים ומבולות. תגיד לי, אני בן אדם, יא עיוני, מה העניינים איתך? זה סמל ודוגמה? זה בשבילך מודל לחיקוי? אלה העקומים האלה? מייקל ג'קסון? זה שעשה בפרצוף שלו 7,000 פעם מתיחה, כבר נקרע לו האור, עשו ככה, פח, נקרע. עשו לו פחחות וצבע 7,000 פעם, לא עזר. החליפו לו אף, אגזוז 60 פעם, לא עזר? תגיד לי, אתה, תראה איך הוא נראה, כמו הצרות שלי. זה המודל שלך? זה התמונות שאתה שם בחדר? לזה קוראים מודל לחיקוי? אתה שקרן. אני רוצה לגדל רסטות, כבוד הרב. מה לך ולרסטות? לסבתא שלך או לסבא שלך היה רסטות? לא, וואלה, זה יפה. מי שיכול להגדיר לי את המילה יפה? מה זה יפה? מה פירוש המילה יפה? יפה זה עניין של טעם. יפה זה עניין של הרגל. בעם ישראל רסטות אף פעם זה לא היה יפה.